שלום לכולם, איך אפשר ליהנות בעולם הזה? להתענג. אז אולי נלמד מהיונה, היונה אומרת שהיא מעדיפה שמזונותיה יהיו מרורים כזיתים מהקדוש ברוך הוא, ולא מתוקים כדבש מבשר ודם. כלומר, העשייה והשותפות של העשייה של השמן, ומהקדוש ו... ברוך הוא ניתן את השפע, אבל העשייה שלנו זה יותר מתוק מדבש של תמרים. כלומר, הזית נהפך למתוק, והדבש נהפך למריר. זה רמוז בפסוק, ארץ ז, זית שמן ודבש. הארץ זית שמן הופך לדבש, ככה מסביר לך חתם סופר. איך? כי אני מבין שאני עושה את זה. וזה זה העונג האמיתי. הדבש הוא דבש תמרים, למה? כי התמר רמוז בו זכר ונקבה. בצורה של הגרנט שלו ועוד. ולכן שם יש נתינה וקבלה משתי הצדדים ובחירה. וכשזה נכון, זה עובד כמו שצריך, כנסת ישראל והקדוש ברוך הוא, זה מתוק כדבש, זה העונג האמיתי. לכן, זית שמן של העשייה, זה הופך להיות מתוק כדבש של תמרים, של נתינה וקבלה נכונים, על ידי בחירה ועצמאות. זה העונג האמיתי. שיעור בזוגיות אולי לכבוד ט"ו באב על הדרך. אה, מסביר לך, אתה מסופר גם ארץ, על פי אונקלוס, ארץ זית שמן, העץ נושא שמן. והארץ נותנת דבש. מה הכוונה? דבש, ראשי תיבות, דעת, בינה, שכל. בארץ ישראל מקבלים, אוויר עד ארץ ישראל מחכים, מקבלים את היכולת ואת ההבנה להיות עצמאיים. העונג הוא בעצמאות. בגלות יש משהו שלא רוצה לגעת בעולם הזה. פה אנחנו מבינים את העצמאות ומאמת את העונג. רק כשאנחנו מגיעים לארץ, לארץ ישראל, נוכל להבין את העצמאות האמיתית ואת העונג האמיתי. אז שיהיה עונג והנאה לכולנו. שבת שלום.